איפה זה מתחיל? רבותיי, צריכים לדעת, שלמה המלך, עם כל גדולתו, חוכמתו הגדולה והכבירה והתמירה שאי אפשר לתפוס אותה, ויחכם מכל האדם, מחלקול ומדרדע ומאמן האזרחי, שחזל אומרים, מחלקול זה יוסף הצדיק שחלקל, מדרדע זה דור דעה, דור דעה, עקף אותם, מאמן האזרחי זה אברהם אבינו, כולם עקף בחוכמתו, מי? שלמה המלך, והוא עצמו אמר, אמרתי, יחכמה, והיא רחוקה ממני, פרה אדומה, מתארת את התמיעים, נושא מהחטאת נטמע, מי שמזים עליו נטהר, תגיד לי איך זה עובד? מה, זה טהור או טמא המים האלה? חשוק שפתותיך זו לזו, שתוק, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות להרהר אחריה. צריכים לדעת רבותי יסוד ברזל, כשאנחנו מתחילים לדבר על תורה יסוד ברזל, אתה רוצה להצליח ללמוד תורה? אתה רוצה להצליח להישאר יהודי? יהודי אני מדבר, יהודי? ולא להיות כופר, אני אלמד אותך סוד. בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. דבר ראשון, תדע שמי שברא את העולם זה הבורא יתברך. ללא כחל ושרק. תזכור יסוד. כל ניסיון לקעקע את היסודות של הדת הוא כפירה. יש שאלות שאנשים מנסים לשאול, כביכול שאלות של מתוחכמות וכו' וכו', ויש שאלות שגם אסור לשאול אותן. היי, תפסתי אותך כבר, אסור לשאול, פה קבור הכל, למה אסור לשאול? אני רוצה לשאול, אני רוצה לדעת הכל. תורה עובדת על פי אמונה. צריכים לדעת שהבסיס הראשון מתחיל מאמונה. רבותיי, בורא עולם לא עושה ניסים. הוא משאיר את העולם בדווקא, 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 בדרך של טבע. טבע, טבע. הכל נראה טבעי, הכל נראה... עולם מלשון העלם, הקדוש ברוך הוא נעלם, אל מסתתר. יכול לבוא מדען עם קרחת, עם משקפיים על קצה החותם, שכולו מראה חשיבה ו... וואו, גאון העולם עומד כאן. הוא אומר לך, it is a long story. בלבל לך את השכל, ואתה בטוח שמי יודע מי אמר ומה אמר. הוא מבין מה החיים שלו. ואתה מתחיל להתבלבל. תדע יסוד ראשון. הקדוש ברוך הוא לא משנה את הבריאה, כדי שישאר לך, לי, לנו, בחירה. כי אם העולם היה מונהג ניסית, אוטומטית כולם היו חייבים להודות בבורא, ואז נגמרת הבחירה. הקדוש ברוך הוא לא עושה מצב שמישהו חותם מת במקום. כי אז כולם היו חוזרים בתשובה.